אדוני ראש העיר, מה אתה רוצה בשביל העיר שלנו? הנושא של זיהום אוויר הוא הנושא המרכזי של האזור הזה, של מיליון תושבים, של מיליון... אל תלכו בכוח היום, לא בכוח. לא בכוח. אנחנו מסכימים עם מה שכתוב שם, רק חבל שאתם דורשים... רק חבל שאתם דורשים מנהיגות רק ממני, כשיש 32 ראשי ערים שזה נוגע להם, וכולם בבונקר. ושמה, ומה שצריך, בנושא של זיהום אוויר, להעדיף את המנהיגות על הפוליטיקה. ואתם צריכים להצטרף אליי לקריאה, כי אם לא נשלב... רגע. אם לא נשלב ידיים כל ראשי הערים של מפרץ חיפה, שמייצגים מיליון תושבים, לא יהיה לנו אגרוף מול קבלת ההחלטות בממשלה. וזה מה שאתם צריכים להבין, אני מסכים לכל מה שאתם אומרים כאן. אני לא יכול להיות יחיד במערכה הזאת. מיליון איש סובלים מזה, לכן אני מסכים לחלוטין ממה שאתם אומרים כאן. אני מוכן לעמוד בראש, אבל אני צריך אחריי גדודים. אתם מוזמנים להישאר בכנס, יש מה ללמוד פה. אני מודה לאמונים שהגיעו לכאן, כי נרשמו 1400, שיש לנו 1100 מקומות, וזה רק מראה שיש רצון עמוק מאוד בעם לראות מנהיגות.